השם, אז אני דרוזי, אני מגיע מכפר ג'וליס, ואלה פעמים שוב, אם אני גר פה בסביבה במחנה צבאי, שוב האלו, ג'וליס זה כפר דרוזי קטן יחסית, שנמצא בצפון ליד אקו. אני עובד בחברת רדהט כבר יותר משנה וחצי, עובד על פרויקט אובר, שאני מזכיר מקודם, פרויקט וירטואליזציה לדאטה סנטרס, ועל המוצר המסחרי של החברה, מבוסס עליו, שנקרא רב. הברנדינג של רב היום זה RHV. לעומת לפני זמן מה שנקרא RHEV, כמובן שזה כל כך ברור שזה מוצר אינטרפרייז, אז אין צורך באמת לכתוב את העברית. ככה, נתחיל מהסוף. אני ניגש לסשן הזה כמפתח ג'אווה, כלומר המילה ג'אווה לא בהכרח נדרשת, ואני רוצה לספר לכם בסוף בגדול מה זה דוקר. אנחנו גם נראה ביחד את השלבים שצריך לעבור מהמצב שיש לי את הקוד של האפליקציה שלי למצב שאני מצליח להריץ את האפליקציה בתוך קונטיינר, ועל הדרך ככה נראה קצת שימושים ואיך דוקר יכול לעזור לנו כמפתחים בחבר הפיתוח שלנו. אבל נתחיל מההתחלה. אחד הדברים האמת מרתקים שיש לנו בצוות זה שבוע שנקרא האקוויק. זה שבוע שכל חבר צוות יוצא לעשות בממוצע אחת לחודשיים. בשבוע הזה כל חבר צוות בוחר נושא כלשהו שקשור לעולם התוכנה, hopefully, שמעניין אותו ורוצה לעבוד עליו. זה יכול להיות קשור לפרויקט שלנו ישירות, זה יכול להיות קשור לפרויקטים אחרים בחברה של צוותים אחרים, או כל פרויקט שהוא. הדרישה או הציפייה מאותו חבר צוות אחרי השבוע זה שיציג את מה שהוא עשה לחבר צוות ושיעלה פאץ' לאן שהוא. עכשיו אני הרבה זמן התעניינתי בדוקר וכל ההייפ והרעש מסביב לזה, והאקוויק שלי הייתה התנגדות טובה באמת לבוא ולהבין מה זה סוף סוף דוקר, מה הוא נותן. אז מתחיל לנבור, לעשות גוגל על דוקר, לראות מצגות, וידאוז, לקרוא טוטוריאלס, וככה אני מתחיל להבין שדוקר זה בצורה לא מפתיעה ליום הזה, זה מוצר, זה פרויקט קוד פתוח. וגם הבנו מקודם, אני קצת אסביר את זה, שדוקר מאפשר לי לעשות וירטואליזציה בצורה שונה מווירטואל VMים מסורתיים, הוא לייטווייט, הוא פותר אותי מדאגות סקיוריטי, ועוד כל מיני דברים ודברים ודברים, ואני בסך הכל המפתח הפשוט רציתי לקיים את ההבטחה שלי אליכם של היום הזה ולהציג לכם אפליקציה שעושה Hello World מתוך קונטיינר. אז אני ככה, בהמשך של מה שאני לומד וקורא, אתחיל להבין שבסופו של דבר אני צריך להגיע למצב שאני עושה דוקר, run ל-image. אז המשוכה הראשונה שאני צריך להבין זה מה זה image. אז אני מבין ש-image זה בעיקרון למעשה זה הבילדינג בלוק בסיסי של דוקר. הוא מאפשר לי לתאר את האפליקציה שלי, איך אני בונה את האפליקציה שלי וכל הדיפנדנסיס שלה. את זה עושים בעזרת דוקר פייל. נראה דוגמה בהמשך. אוקיי, בהנחה שיש לי את האימיג' שלי, אני צריך להריץ את האימיג', וזה נעשה בתוך קופסה שנקרא לה קונטיינר, שהוא דואג לתת לאימיג' שלי כל מה שהיא צריכה בראנטיים. עכשיו, כדי שגם אתם תוכלו להריץ את האימג' האפליקציה המדהימה שלי בתוך קונטיינר,
אני בהמשך אעלה אותה לדוקרנות ותהיה נגישה לכולם. אז ככה, אם נסתכם את השלבים, בהנחה שיש לי את האפליקציה הג'אווית שלי, אז אני צריך אחר כך להכין דוקר פייל, שתכף נראה אותו, אחרי זה לבנות את האימג' על סמך הדוקר פייל הזה, להריץ, לבדוק שהכל בסדר ולהעלות את האימג' לדוקר. זה נהיה השלב הראשון, זאת האפליקציה היחסית מורכבת, אבל אני מותר לעצמי שפחות יותר זה המשפט הכי חשוב שיש פה. I love world הזה, אין פה באמת משהו מורכב. הדבר הבא זה הדוקר פייל. עכשיו, כמו כל מהנדס רציני שפתוח כולנו כאלה פה, אני בונה את הפרויקט שלי מייל. ובדוקר אני יכול לציין נקודת התחלה, זה סוג של מישהו, סוג של אימג' שמישהו אחר כבר הכין בשבילי. מה שאני אומר פה, from maven, זה מהנדס אחר הלך ודאג שאימג' שמכין את כל המייבן שאני צריך אותו, ואני רק יכול לבוא ולהשתמש בו. לחלופין, ממה שרציתי, אני יכולתי להתחיל מאימג' שהוא lightweight, שכמעט לא מכיל שום דבר חוץ מהדברים הבסיסיים של מערכת הפעלה, ולבוא בעצמי להתקין את המייבן, להתקין את הג'אווה, ואז להמשיך לעשות את מה שאני עושה פה. אבל זה באמת מיותר לגמרי, וזה סתם מוסיף לי עבודה מורכבת ולא לצורך. אז אני מתחיל מהמייל, אחר כך אני מעתיק את הסורסים שלי שיהיו בתוך האימג', מעתיק את הפום XML. אגב, מייל ופום XML זה דברים שמוכרים לכולנו, לרובנו. טוב, מעולה, אז אני צריך להסביר. ואני מציין שאני מעתיק את הפקודה של מייל ופום XML. בחלק הזה אני מתאר איך אני מריץ את האפליקציה. אז למעשה דוקר פייל הוא מורכב משני חלקים. החלק הראשון איך אני מתאר את הבנייה של האפליקציה, החלק השני איך אני מריץ את האפליקציה. אז זה הדוקר פייל. השלב הבא שלנו זה בניית האימג', וזה נעשה בצורה מאוד פשוטה. זה דוקר ביט, נותן את השם של אימג' שאני רוצה שיהיה לי, והפת שאיפה הדוקר פייל נמצא. באוטפוט פה אפשר למצוא פשוט הצדדים של דוקר מריץ, ובדיוק מה שכתוב בדוקר פייל. ככה בסוף כדי לוודא שיש לי את האימג' בריפוזיטור שלי, מריץ דוקר אימג', ואני רואה שיצא לי את האימג' שאני מצפה שייווצר לי. אז בשלב הזה עברנו מקוד ג'אוואי למצב שיש לי אימג'. ההרצה של אימג' נעשה בצורה מאוד פשוטה. אני פשוט עושה דוקר, run, נותן את השם של האימג', ונראה לכם, אני מקיים את ההבטחה שלי לכם. האפליקציה מריצה היא לוורד מתוך קונטיינר. עכשיו, אני לא מתעלם מההתלהבות והברק בעיניים שלכם, אני מעלה את האפליקציה לדוקר, כי גם אתם ככה תוכלו, ולא עכשיו, נא להתעזב בסבלנות, בסוף היום תוכלו להריץ גם את האימג' שהעליתי לדוקר. אז ככה, אני לא ממעיט בחשיבות של מה שעשיתי עד עכשיו, זה מאוד נחמד. חסר לי מהי. מה שעולה שם זה קובץ שלך, לשוב לך קופי סורס. מה שעולה שם זה איגד שמוכן שאתה הולך בארקולי, אתה עושה מעל. כן, בהנחה שיש לך דוקר דין נמרץ. זה צריך לבנות מחדש זה סורסים. כן, כן. זה אימג' זה חוצה שאתה יכול פשוט ללכת למערכת של דוקר מותקן שם ולהריץ את זה. אוקיי, אז כפי שאמרת, אחרי ההתלהבות הראשונית אני ככה תוהה איפה הקסם, איפה העוצמה של דוקר. במהלך הארקוויק שלי, מזל מזלי, והכוח דיווח על באג במוצר שלנו. אגב, אותו עובד. כמובן שלי הם באגים, זה ידוע ברבים, ואחרי שאני ככה גם בלי מאמץ משכנע את מי שצריך לשכנע שאין לי באגים, אני גם בסביבת הפיתוח שלי בודק, מנסה לשחזר ומוצא שאין באג. אז אני הולך למנהל שלי, בין סוגריים יושב פה, אני אומר לו, אלון, כצפוי זה אזור במוצר שהרבה זמן לא נגענו בו, לא שינינו, אין פה באג. מנהלים מטבעם נודניקים, זה עם כזה, ומנהל שלי קצת יותר. הוא שואל אותי כזה על איזה גרסה ניסיתי להשתחזר, אני שוב רומז לו,
זה אולי הרבה זמן לא נגענו פה במוצר, וככה, כדי לך כבר אמרו לו בלייק, הוא אומר לי, נעשה את המאמץ ונבדוק בגרסה הספציפית שתותך בבאג, נודניק, הוא צודק בסיפור הזה, אז אני חוזר למקום שלי, נושא גט שיקר, זה הגרסה הספציפית, אני מקמפל, בונה, מריץ את המוצר, ניגש ככה לנסות להשתחזר, שוב, אנחנו מוצר גט שמידע טוב, כפי שאני אמר מקודם, מתחילים קודם כל ממשהו אמיתי, אז אני מנסה להוסיף הוסט, המערכת, אני מצפה ככה, וכמו שרואים פה, שבסוף הפעולה, ההוסט יהיה למעלה, חצי יהיה ירוק, ירוק זה טוב, אז אני מוסיף את ההוסט, החץ הוא למטה, הוא אדום, זה כתוב גם איפה שהאינסטול פייל, ואם זה לא מספיק, אז בלוג פייל גם יש לי את האקספשן הנוראי הזה. אז בשלב זה, לי ברור שבאופן הרק אין פה באג, כי אני פשוט לא יכול לשחזר, אבל את זה אני פחות יכול למכור למנהל ולהביא ללקוחות. אז אני מסתכל על אקספשן שהוא באמת ממבט ראשון לא משהו ברור, אגב זה סיפור אמיתי, לא ברור מדי, אבל יש לי מספיק זמן עם הניסיון שככה אני מתחיל להבין שזה לוקח אותי לכיוון של חוסר התאמה של ספריות מסוימות בין הלייטסט לגרסה הקודמת, ובאמת אחרי הבדיקות מגלים שיש כמה ספריות שלא תואמות אחורה. עכשיו ככה לסבר את האוזן, המוצר נבנה יותר מ-30 RPM'ים. לכל RPM יש לו את הסוד דיפנדנציה שלו. עכשיו, כולנו מהנדסים רציניים ואף אחד לא רוצה לשבור backward compatibility, אבל זה קורה. זה לא נעים. בקיצור, אז צריך לחפש את הספריות, הספריות שלא תואמות, להוריד אותן, להתקין את הספריות, אותן ספריות עם הגרסאות התואמות. אחרי חיפוש, למצוא את הספריות הנכונות וכו', להתקין, לבנות מחדש, להריץ את המוצר, ללכת בביטחון מלא ככה, להגיד למנהל, אמרתי לך שאין פה באג, אז לשחזר ולמצוא שיש באג, ואם יכולתי מקודם להגיד שאני רוצה עוד יום לאפריק שלה, עם הבאג הזה פחות יכולתי לבקש את זה, לתקן את הבאג ולחזור לאפריק שלי. עכשיו, ככה אני מספר את הסיפור הזה בצורה משעשעת, אבל צריך להיות משהו מאוד, מאוד יפה ומאוד כואב. נספר פה על רגל אחת, הלכנו ובדקנו ספרות לא תואמות, הורדנו, הסתרנו, התקנו את הספרות עם הגרסות המתאימות, הסיפור שיכול מאוד מאוד ארוך. אז ככה, כשאני שוב נכנס לעולם הדוקרי, דברים גם יושבים לי בראש כזה שדוקר מאפשר לי להריץ את האפליקציות שלי בצורה עצמאית ומבודדת מהמערכת המארחת, ואז אני אומר, על האימג' הספציפי, לגרסה הספציפית, לגרסה הספציפית של המוצר, או לכל גרסה אחרת, היה אימג' דוקרי. כל מה שהייתי צריך לעשות כדי לשחזר את הבאג, פשוט בסביבת הפיתוח שלי, לרוב לנסות את הנקודה הזו. אימג' דוקר, overwritten engine עם הגרסה הספציפית. וככה יכולתי לחסוך לעצמי את כל הטרחה של לפתור dependencies וספרויות. כי שוב, אותו אימג' מגיע עם כל מה שהאפליקציה, כל מה שהמוצר דורש. כל הדיפנדנציות שלו. וככה, בשלב הזה, זה היה מבחינתי רגע מכונן עם דוקר, שיכול באמת לחסוך לי הרבה זמן יקר, ותחשבו, זה רק לבוא ולנסות לשחזר את הבא. זה ככה החוויה הראשונה שלי, שאיך דוקר היה, לי כמפתח, משנה את החוויה. אז זו הייתה ההתנסות הראשונה האמיתית שלי עם דוקר. שאלות בשלב הזה, כשאני מתקדם לחוויה הבאה. מה ההתלהבות פה לעומת סניפ של BVM? בוא נחשוב ביחד. סניפ של BVM. תחשוב, בוא ניקח צעד אחורה. אני המהנדס. בא לתוח ודיווח על בר. תחשוב, אני רוצה לספט את התוח שלי. מה אני עושה? איך אתה, יש לנו את GitHub שעשו עושים שם יושבים? קח את הסורסים מילה, עושה גט שיקאו, בונה את הגרסה הספציפית ומריץ. אני לא, שוב, אני שפת הפיתוח שלי, זה המקום הכי נוח לי לבדוק דברים. עכשיו אני מצפה, עכשיו אני בודק. אוקיי, אין לי בשפת פרחים לי VM'ים וסנפטים וכו'. אז או שלא כל כך הבנתי את השאלה שלך. אתה אומר כאילו הלקוח יעשה אימייל של דוקר, ישלח לך בתוכן פיתוח? לא, אנחנו מייצרים. אם אנחנו היינו עובדים בעולם הדוקרי, כיום אנחנו לא.
אז המוצר שלנו גם. כל גרסה אנחנו מוצאים אותה, שמים את הגיט, טאב, מה שלא יהיה, ומסתכלים שזו גרסה ספציפית. אחרי זה הולכים ובונים את ה-RPM, והלקוח מתקין RPM. אוקיי, מלמד את זה. ואפל יש להם דיפנזל, דיפנדל, אם זה ריזולבינג מהים, ופחות זה וכו'. אוקיי? זה מה שה-QA עושה וזה מה שהלקוח עושה. אם היה לנו אימג'ינג, כל מה שהלקוח או ה-QA או אני, כמפתח, הייתי צריך לעשות, זה לקחת את אימג'ינג שכבר מוכן בשבילי. אני תחשוב, אני בגרסת הפיתוח שלי כבר מתקדם עם הלייטסט שלנו, מפתח פיצ'רים חדשים, יש באג בגרסה אחורה, כל מה שהייתי צריך לעשות זה לעשות שיפט פשוט, לקחת את הפקודה הזו ולהריץ אותה, ואז לעלות את הגרסה הספציפית. לא להחליט את הסביבה שלי עם מלייטסט לגרסה הספציפית. לבנות מחדש את הסורסים ולהתחיל להתעסק עם התנגשות של ספריות כאלה ואחרות. שם שאלה? בהמשך לשאלה הקודמת, סבבה, זה נחמד. אבל יש לנו דברים כאלה כבר שנים, זאת אומרת, בג'אר יש לנו למשל אובר ג'אר, שהורסת את כל הקלאסים וכל הג'אר וכל הדפנסיס בג'אר אחד, וזה פחות או יותר אותו הדבר. Okay. ואם יש לך ספריות מערכת, אתה יכול לבנות אומניבאס שהורסת לך ב-RPM אחד את כל מה שאתה עושה, את כל הדפנסיס חוץ מג'יליפסי, אפילו עם ג'יליפסי, זה אותו דבר. אז כאילו, מה אתה מרוויח לעומת בוא נחכה עם השאלה הזאת. תחזור על השאלה רק, קצרה. השאלה בעיקרון הייתה, מה דוקר נותן לי לעומת כלים אחרים שקיימים היום, שיכולים לתת לי בדיוק את הפונקציונליות. פחות או יותר, אנחנו תכף, אנחנו נעבור עם כל הדיפנדנציות. וכל מה שקשור לזה של דיפנדנציות. שוב, תזכור שאני רק תיארתי חוויה שלי כמפתח, שמגיע מעולם הג'אוואי ועובד בשיטה מסוימת. הייתה חוויה ראשונה, שוב, זה לא סותר את מה שאתה אומר. בוא נחכה להמשך, תראה עוד משהו ואז נראה אם זה עוזר לנו במשהו לא. כשאתה מריץ את הגרסה הישנה, אתה יכול לפתוח את הלימודגר, ורץ את הלימודגר, אתה יכול לפתוח את הלימודגר שלך, גם בתוך הבוקר, ורגישה לך, יש לי דרך לעשות את זה. כי אז זה נותן לך בעצם את היתרון, שגם אתה רץ בתוך הסביבת פיתוח עם הכלי ליבן. GDB לדוגמה, כן יכול להתחבר לפרוססים שרצים בתוך קונטיינר כי הם חשופים למעלה ב-PIDs אחרים, יש כאילו namespace של PIDs בתוך הקונטיינר, אבל הפרנט עדיין, כאילו ההוסט עדיין יכול להתחבר ב-GDB לדוגמה. העניין הוא ש-GDB צריך גם את הקונטקסט של הפייל סיסטם בשביל כל הסימבולים, לדוגמה. אז... ב-Visual VM למשל זה יותר בעיה, כי כל מה שקשור ל-RMI כל מיפוי פורטים ועניינים, ואז את טוויטר עושה של ג'אווה, ושתי פורטים, קיצור. בעיה. עכשיו, פה בחשבון שזה טיזר לפינגווין בשנה הבאה, שאני הולך יותר לצלול עמוק לפיצ'רים יותר מתקדמים של דוקר. זה ככה דוקר ממש ברמה מאוד גבוהה. אז שוב, החוויה השנייה שלי היא שקורה ביצועים בלוגינג. מוצר שמייצר הרבה לוגינג, זה משהו שהוא חשוב. במוצר שלנו אנחנו משתמשים ב-SLF4J, שזה ספריה שמאפשרת לי לעשות לוגינג בצורה פשוטה. באיזשהו שלב אנחנו השתמשנו בגרסה 1.7.0, ובאתר של SLF4J, שגרסה 1.7.5 מוסיפה שיפורי ביצועים. שוב, כולנו חשוב שיפורי הביצועים. אז אני שוב, בסביבת הפיתוח שלי, שיש לי מייבן, הולך לפה מקסימל למתאים, משנה מ-1.7.0 ל-1.7.5, מקמפיין, בונה מריץ, עושה בדיקות סניטי, רואה את כל שיש שום דבר לא נשבר, עושה בדיקות פרפורמנס שאני יכול לעשות מהסביבה שלי, מרגיש לי שכן יש שיפורי ביצועים, עושה כמקומית לשינוי, אני מבקש מהחבר'ה של הקווי שיבדקו את השינוי הזה. חבר'ה של הקווי מקצים את המשאבים הנדרשים, אם זה אנשים, אם זה זמן, ועושים את הבדיקות שלהם, אחרי יומיים שלושה חוזרים אליי, ואומרים לי, תשמע, זה לא רק שאין פה שדרוג לביצועים, יש פה שלמוך של הביצועים, ואז מספרים לי שגם יש ממורי במוצר. ממורי זה משהו מאוד מאוד מטריד, אותי פחות מטריד עם הממורי הספציפי הזה, כי מה שאני עשיתי בסך הכל זה שיניתי גרסה של SLF4J מ-1.7.0 ל-1.7.5 ולאור המזל כנראה מישהו
חבר צוות, צוות מצוות אחר, לא מהצוות שלנו, כי שלנו לא מכניסים memory leak, ויצאנו והכניס memory leak. עוד שוב, כולנו אנשים רציניים, אז אני הולך לחבר של ה-QA, להסתכל על הסביבה שלהם. הראשון שאני עושה זה RPM minus QA, קראת ל-SLF project, נצפה למצוא את ה-175 שלי, ומה מוצא שם? לא 1.7, אלא 1.7.20. אחרי שמתגברים על ההפתעה הראשונה של 1.7.20, בואו ננסה להבין איך זה יכול לקרות. בתוך הסביבה שלי, תזכרו, אני הלכתי ושניתי פה מקסמל, ומייבן לוקח את ה-dependences שלו מהריפוזר של מייבן. אמרנו, ה-QA'ים, חבר'ה רציניים. מה שהם עושים עם המוצר, מתקינים מ-RPM, כמו שלקוחות עושים. לא קרב, לא לקוחות מרצים מהם מקרים מסתור. וה-RPM הם שולפים את התלויות מהים ריפוזיטוריז. וה-RPM הם נבנים על סמך ספק פייל. ואז, אם זה הפונקציה שלי, הספק פייל של המוצר כתוב שאנחנו דורשים גרסת SLF4J שהיא 1.7.0 ומעלה. כ-1.7.20 היא כנראה, לא כנראה, היא בוודאות יותר גבוהה מ-1.7.0. עכשיו, לכולנו או לרובנו, הציפייה שיש עוד יותר שיפורי ביצועים מ-1.7.20, ומסתבר שלא. באתר של SLF4J כתוב באדום מאוד בולט שגרסה 19 ו-20 מכניסות memory leak. צד אחד זה כזה בום, שפרד פארט מכניס memory leak, אבל לפחות אנחנו יודעים שזה לא אנחנו, זה ה-third part. שוב, פה אני מצטער את זה בצורה כזה משעשעת, עדיין זה יכול להיות תהליך מאוד מאוד יקר ומאוד כואב. למזלנו זה קרה אצל ה-QA שלנו, וששם יש לי גישה חופשית למערכות שלהם. תחשבו שזה קורה אצל הכוח, שבטוח אין לי גישה חופשית למערכות שלו, שלא לדבר על לבקש ממנו להתקין כלי לאנליזה של זיכרון, שזה לא בא בחשבון בכלל. ואז איך דוקר משנה את החוויה שלי? שוב, תזכרו, אני כמפתח שנמצא בתוך הסביבה המייבנית שלו, מה שעשיתי שהייתי פה מקסמל, עשיתי מייבנית מספר, הרגתי ובדקתי. בעולם הדוקרי, הדוקר פייל של המוצר שלי היה בדיוק עושה את מה שאני הייתי עושה. אם אני הייתי משנה את הפה מקסמל ספציפית לאימג' הייתי מעתיק אותו, ואחרי זה אני עושה מייבנית מסטור, תוך אימג' אני עושה מייבנית מסטור. ואז אני בודק, נמצא שהכל בסדר, נפרסם את האימג' על הטוקן האב או על ריפוזיטורי כלשהי, וכל מה שהחבר'ה של ה-QA צריכים לעשות לנו, להריץ את האימג' הספציפי הזה, לעשות את כל הבדיקות שלהם, ולחסוך מעצמם כל ההתקנה של ה-RPM והסתפקות עם גרסאות כאלה ואחרות וכו'. התמונה, החוויה שלי הייתה בשפת הפיתוח, בדיוק זה מה שהיה לחבר'ה של ה-QA. ואז זה עוד חוויה, שוב, דרך הפשוט כמוני שמגיע מעולם הג'ווי, ככה עוזר פה להבין איך דוקר יכול להשפיע ולשנות על החברות שלנו. שני דברים לגבי זה, קודם כל גם פה, מה שאבישי הציע עם האובר ג'אר, היה פותר את הבעיה הזאת, כי הם היו משתמשים באותה גרסה ג'אווה עם אותה גרסה של הספרייה הזאת. דבר שני, אתה מתרחק פה באיך שהלקוחות מריצים את האפליקציה שלך, כי אמרת בעצמך שהם משתמשים ב-RPMים ואתה בונה... כי אין דרך. כיום הלקוחות אין דרך לעשות את הדוקר רן של אימג'. אתה מתכוון שגם הפיתוח, גם ה-QA וגם הלקוחות יעברו להשתמש בדוקר. אפשרות. לא, אבל כאילו, בעולם של הייבריד שחלק משתמשים ב-Maven וחלק משתמשים ב-RPM, בגדול הבעיה שלך בסופו של דבר נבעה מהאזור הזה. ו-Dependency Management שהוא לא עם... explicit versions. אני לא אומר שלא. שוב, תזכרו, אני בא לתאר חוויות שלי עם דוקר. זה לא בא לסתור כלים אחרים שקיימים בשוק שעושים אותו דבר. עכשיו, שוב, אנחנו פה ממש נוגעים בשכבה מאוד דקה של דוקר. לדוקר יש עוד הרבה עוצמות שאני עוד לא נמצא במצב, וגם הזמן לא מאפשר לנו להתחיל לדבר על הכל. זה ממש ככה האנטרו של האנטרו של העולם של דוקר, ומה נותן לי בעיקר כמפתח. מה הדרך שאני צריך לעשות כדי להריץ אפליקציה לתוך קונטיינר, וככה עוד שימושים של דוקר שיכולים לעזור לי. אבל יש פה באמת עוד הרבה דברים לחקור בעולם של דוקר. אולי מה שתיארתי פה ככה נראה דומה לכלי שהבחור שהתחלתי ער, זה
לא הכל מבחינת דוקר. שאמרתי, הסשנים יותר מתקדמים יסבירו את היתרונות של דוקר. מוצר ממש מוצר. אוקיי, זאת הייתה החוויה השנייה שלי. היו פה כבר שאלות. וככה, בסוף ניתן עוד שימושים שדוקר יכול לעזור לי אישית כמפתח, ואיך הוא מפשט את החיים שלי. אז ומה המשמעות באמת להריץ את האפליקציות בצורה איזולטית. בואו נניח שיש לי ג'אבה באפליקציות, זה שלוש אפליקציות, אפליקציה א' משתמשת בג'אבה 6, אפליקציה ב' משתמשת בג'אבה 7, ואפליקציה ג' בג'אבה 8, ואני רוצה להריץ אותם על אותה מערכת במקביל. אז היום זה אפשרי, אבל הייתי צריך ככה לסדר את ה-environment settings שלי בצורה שכל דברים האלה יצפה על גרסה המתאימה וכל אפליקציה תריץ עם הפאסה המתאים בשבילה. בכל זאת, זאת אומרת סקריפטים שמפשטים את החיים שלי. זה אפשרי, זה לא הדבר הכי מורכב שבעולם, אבל זה error prone, פיפול כזה או אחר יכול לגרום לבעיות. אז אם דוקר, איך זה היה קורה? כל אפליקציה הייתה מגיעה ארוזה בתוך האימג' שלה, ואז כל מה שהייתי צריך לעשות זה פשוט להריץ את האימג'. כנראה לגבי Web Application. אם יהיו לי כמה Web Applications שכל אחד מריצה טכנולוגיה כזו או אחרת וכל אחד דורשת את המסביבה כלשהי, פתאום קטע מתאים בשבילה, אז כמה שהוא שוב, לא עובד, הייתי צריך להתקין כמה טונקטים אחד ליד השני, לסדר אותם שעבדו לא יבלי שום הפרעה, ועם דוקר אני פשוט אקח את האימג'ים ומריץ אותם יחדים בצורה פשוטה. האם המחיר שאתה משלם בכפילויות של קוד, נגיד אם אתה צריך להריץ כמה כאלה ואתה מקבל דוקר אחר לכל אחת מהאפליקציות האלה, אין לך כפילות? אם יש לי כפילות של קוד, יש לי את הכפילות הזו בכל זאת, לא משנה איך אני מריץ את האפליקציות. אם זה דוקר, אם זה ורשן משין, אם זה... הכפילות של קוד תהיה קיימת. אם באפליקציה שלי יש לי כפילויות, הם יהיו. לא כפילויות באפליקציה. אתה צריך, אם אתה צריך דוקר אימיג' של דוקר בגרסה מסוימת למשהו אחד, ואימיג' של דוקר בגרסה אחרת למשהו אחר, מה המחיר שאתה משלם? שוב, אני חושב שאני יותר מבין את השאלה. אם יש לי אימיג'ים, זה ככה מתחיל להכניס אותנו לעולם הלייר של דוקר. אם יש לי אימיג'ים משותפים לכמה אפליקציות נקרא לזה, אז אין לי כסף. יש שיתוף של האימג'ים. למשל, אתם זוכרים, בדוקר פייל שלי התחלתי מאימג' של מייבן. אם יש עוד אפליקציות במערכת שמתחילות ממייבן, לא יהיה בכפל, יהיה רק אימג' אחד של מייבן. וכל הקונטיינר זה שלהם שוב. זה מה שהיה לי לספר לכם בסשן הזה. גם הטכנית, כן תהיה לך כאילויות, כי אתה בונה מייבן בצד האחרון. הדוקר פייל שאתה ראית, לא יעשה כמו שאמרת. חלקית, רק על הלייר הראשון. כיוון שהצורה שדוקר עובד זה שהוא עושה חש, אוקיי? לכל פקודה, אוקיי? עכשיו, מכיוון שאתה עושה מייבן, אתה בעצם עושה את המייבן אינסטול כצעד אחרון, והיא בעצם קונטיינר אחר, אז הקונטיינר, כל מייבן אינסטול כזה הוא ספציפי לאפליקציה, והם לא ישתפו את השכבה עם כל הג'ארית, שזה השכבה השמנה למעשה. שוב. תהיה משכבה לבין כולם. אני משוכנע שאתה צודק במה שאתה אומר, אבל אני התייחסתי לשיתוף של האימג'ים, של הלייר הבסיסי, לא שיתוף של ג'אנו ברנטיים. זה לגמרי אתה צודק. אתה סתם רק פנית לגמרי, סליחה. זה בסדר גמור. כגודל הפייל סיסטם, בעצם איך שהדוקר עובד, כל שורה בדוקר פייל, יש לה מה שנקרא קומיט, איזה לייר באימג'. עכשיו, זה משתמש בסקוואש אפס או משהו בסגנון הזה, שבעצם לוקח כמה פולדרים ועושה להם מרג'. יש לך קובץ שנמצא, יש לך עכשיו מרג' בין A ל-B ל-C, יש קובץ שנמצא בכל השלוש, הקובץ שנמצא ב-C ינצח. בעצם כשאתה מתחיל, כשאתה מריץ קונטיינר, הוא לוקח את האימג' והוא יוצר עותק של copy on write. ברגע שאתה תכתוב, זה ייכתב למקום אחר, סוג של, דומה לאיך של LiveCD עובד עם טמפ-אפס וה-read-only מה-CD. אז בעצם ברגע שאתה עושה שינוי בקובץ, הוא נכתב הצידה. כשאתה עושה קומיט, בעצם הלייר הזה הופך גם כן להיות read-only, ועכשיו מתחילים לעבוד על פולדר חדש. אז בעצם, אם מנסים לעשות אופטימיזציה לגודל, אז מסדרים את הדוקר פייל בצורה כזאת, שהדברים שיהיו הכי consuming
את הדיסק פריסיו בהתחלה, וגם לעשות איזושהי אופטימיזציה שהשכבה הזאת תשתנה כמה שפחות פעמים, כי כל פעם בעצם ששורה אחת בדוקר פייל שלך משתנה, כל השורות אחרי זה צריכות לרוץ שוב. זה כאילו, זה סוג של קשן ולידיישן. אני בעצם סיימתי את החלק שלי, כולו, אתם יכולים להמשיך את השיחה הזו בזמנכם החופשי. אין שום גם זה רק, בהנחה שאין פה שאלות נוספות. לא, אני תודה לך, צריך להבין את ה...